ריקבון קשה, חסר פה הרבה חומר, חסר פה. אז תבינו, זה כולה בעיטה קטנה בקיר, תראו איזה חור. הכל פה, עוד ג'רס. קורס כבר. אנחנו בבניין ברחוב אילת, 5. התקרה עומדת על עמוד. כן, כן, יכול להיות שילד יכול ליפול מקומה ראשונה. זה קומה ראשונה למטה. בלטות שמתרוממות לבד. נראה את החלק העיקרי.